הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה, הלומדים במשפטים, עמודים תקפ"ז עד, עמודים קפ"ז עד קפ"ט. נלמד בעצם עד קפ"ט, עד קפ"ד. שיהיה לנו רק קטע קטן לסעודת הסיום. מה אנחנו לומדים פה? שני מאמרים. לא תבשל גדי, לא שמענו הסוף של לא תבשל גדי בחלב אמו, ועוד מאמר ואל משה אמר עלה אל השם. אז מה אומר לנו לא תבשל גדי בחלב אמו? למדנו כבר שאסור לאכול בשר וחלב יחד, כל זרע הקדוש. אבל מה יקרה אם כן יאכל? אומר שברגע שמעשיהם של ישראל אינם טובים, אז כתוב עמי נוקסיו מעולל ונשים מושלו בו. בסתרא אחרא צד האישה מושל בצד האיש. אין מדובר על איש ואישה, אלא גם באדם אחד. צד האישה זה צד הבריאה. על כן היא אומרת שעשה ניקי רצונו. הוא הרצון שברא הבורא יש מאין. הוא הרצון לקבל. והזכר הוא מייצג את צד הבורא שבנמרא, דהיינו את צד הנשמה. כמובן שהדבר המשובח ביותר זה החיבור בין צד הבורא וצד הבריאה יחד. כמו באדם, צד הנשמה וצד הגוף ביחד. רק הנשמה לבד לא טוב. רק הגוף לבד לא טוב. צריך את השילוב ביניהם. אבל חייב שהצד שמוביל יהיה צד הבורא שבנברא ולא צד הבריאה שבנברא. לכן בסתרא אחרא רוצים שצד הבריאה ישלוט, צד התענוג האישי, צד הבריאה, צד הנקבה, החומר, החיצוניות, הוא שישלוט. לעומת זאת, בקדושה, מי ששולט זה צד הזכר, הצורה, הרוחניות, מה שמעבר לחומר, צד הבורא, הפנימיות וכן הלאה, הנשמה. ולכן אומר שאם העם ישראל עושים לא טוב, אז מה קורה? אנשים משלומו. אין זה אומר שאישה לא יכולה להנהיג, אבל צד האישה לא יכולה להנהיג. גם אם מנהיגה היא צריכה להנהיג על פי הצורה. לכן לא על פי החומר להנהיג, גם לא את עצמנו. לא להנהיג את עצמנו על פי שהחומר הוא זה שמנהיג אותנו, אלא שהצורה מנהיגה אותנו. החומר צריך לשמש גם, אבל כדי לבטא את הצורה. אז זה מקרה כללי שיקרה אם לא נלך בדרך זו. אומר, מה קורה אם אדם אוכל בשר וחלב יחד? 40 יום נראה גדי מקולס באורו הרוחני. הוא יראה לנו מבחוץ כמו אדם, אבל מבחינה רוחנית, נפשית, הוא יראה כמו גדי שאפו יחד עם ראשו. גדי, יצר הרע, עבודה זרה. אולי זה אלוקיו של מצרים אפילו, עד כדי כך הוא הלך אחורה. למה? כי ערב את המציאות של הדין והרחמים יחד, בלי הגיעה ביניהם. כאילו הבריאה והבורא יכולים להתחבר יחד, בלי זמן של יגיעה, כדי שהבריאה תעשה עבודה כדי לבוא לבורא. רוצה שהאור ייכנס ישירות לעיגול, ישירות לתאווה האישית שלו. רוצה שהחיבור יהיה ישיר בין מה שבא לי למה שאני אקבל. והמציאות של לאכול בשר וחלב, אומר, החסד, שהוא החלב שבא מלמעלה, יתחבר ביחד עם מה שאני רוצה ומה שמתחשק לי. האור לא מתדבק בעיגול, למדנו בחלק ב'. אז מה אני צריך לעשות? צריך לעשות יגיעה. איזה יגיעה? יגיעה של טהרה. יגיעה של הרצון של הבריאה לבוא לקראת הבורא, לוותר על האגו, לוותר על הנפרדות, ולבוא לצורה של הבורא. לכן צד הצורה צריך לשלוט. לכן האדם הזה, אם מוליד מהמקום הזה, אז כתוב שבנו יקבל נשמה מהסתרא אחרא. מה זה בן? זה התובנות של האדם. אם כל מה שמוליך אותך
זה רק מה שבא לך ומתחשק לך, אז ההבנות שיבלדו לך, הן יהיו הבנות של הסתרה אחר. רבי עשה אמר, מלא אני מבין, שבגשמיות, בתאוות הגשמיות שלי, אסור לי לפעול ככה. אבל מה אם אני אוכל עוף בחלב? זה אני מתיר. אמר לו רבי שמעון ברוך הוא, אוי ואבוי לך. אסור ככה. למה? מה אומר רבי עשה? אומר עוף. עוף, זה מדרגה רוחנית. האם ברוחניות מותר לי לעשות מה שבא לי, אבל זה רוחני, לא גשמי. בא לי לעשות מדיטציות, בא לי לעשות כל מיני דברים, אבל מה שבא לי, כדי לקבל מזה תענוג אישי, אומר לא, גם זה אסור. רבי שמעון אומר למי שיעשה את זה, בוודאי יפעל ככה גם בתאוות, ולכן זה בא מאותו שורש, מאותו שורש של תאווה אישית, ולכן גם זה אסור. כי מי שמתיר זה, מתיר זה. שהפגם הנעשה למעלה, אחד בהם. לכן אומר לו, יש הלכות מיוחדות לשחיטה גם לאוף. למה צריך לשחוט? מה אכפת לך אם שוחטים מהעורף או מהצוואר או מהגרון? כך שואלים חז"ל, אלא שלא ניתנו, זו התשובה, לא ניתנו המצוות, אלא לצרף באמת ישראל. זה ששוחטים דווקא ככה, זה כדי לצרף, הכוונה לזכך את ישראל, כמו זב שצורפים אותו. נכון, זה קשה. לא תמיד נוח. בא לי לאכול, בשר וחלב, טעים לי, אבל לא הולכים לפי החשק. זה מבטא את זה, שאתה רוצה או רוחניות על פי החשק, או גשמיות על פי החשק, וזה אסור. לכן מי שנוהג ככה, את כל הרעיון של יתר דבקות, שזה נקרא צלם של אדם, מסיר מעצמו, ואז אוכלים אותו כל החיות הרעות. היו, התורה, הוא מביא לנו משל מסיפורי התנ"ך, שדניאל, שהיה בגבע האריות, האריות פחדו ממנו, כי היה לו צלם אדם, והוא התנהג כמו האדם הראשון לפני החטא. לכן שלט בכל הבהמות. גם מישאל ועזריה, חנניה מישאל ועזריה, הם לא הסכימו לאכול בהיותם גדלים בבית המלך, לבוכדנצר, לא הסכימו לאכול מאוכל שנגאל מאוכל של גויים. לא רצו לאכול בשר וחלב, כי ככה היה אוכל למוחדנצר. ככה היה עולה על שולחנו כל יום, חוץ מהמאכלים האחרים. ולכן ניצלו, כי הצלם שלהם נשאר, קבוע. צלם של אדם. ולכן גם כשהכניסו אותם לכבשן האש, הם לא, האש לא קלטה אותם. קדוש ברוך הוא שומר על האדם. ונבוכדנצר. בשעה שהמלכות הוסרה ממנו, וחיות השדה היו מגורו, הוסר צלם פנה ממנו. וכל בהמה שבאה נראה לה שהוא צלם של מינה ונקבה שלה. וכל חיה, כל בהמה באה עליו. למה? כי הוא נראה כמו דמות של נקבה של חיה, וכל אחד ראתה בו משהו אחר. כל זה למה? כי חל בשר וחלב. זה לא כל כך ברור הרי. מה אכפת לך שהוא אוכל בשר וחלב? הוא גוי. הוא לא מביא פה, אבל מי הוא היה? צאצא של מלכת שבא, ששומרים גם שהתגיירה, והוא צאצא של שלמה המלך. ולכן כל המומרים הם הכי אכזרים. אבל נעזוב זה בצד עכשיו. בכל אופן יהודי אסור לו לאכול בשר וחלב. שאלת שאלה. האם מדובר גם בגשמיות או רק ברוחניות? ויכולה להיות ראיה, מה שכתוב בפרשת ויצא, שאומר, בסמך ב', יש פה איזושהי קושייה, איך אפשר שכתוב, אחר שבא אל יוסף, והוא נמצא עדיין ושנתוודה אל אחיו, חזר לביתו ושימש מיטתו והוליד בנים. אבל כן עשה אותו הקדוש ברוך הוא צדיק למטה, בענו כבר. ויוסף היה צדיק למעלה, שום זה הוליד הרחל שני בנים. ולאה שישה בנים מובן. ואין להקשות איך אפשר שבזמן קצר כזה, מעט שחזרו השבטים עם עגלות פרעה לאביהם, עד חזרתם למצרים, יוליד 10 בנים. איך יכול להיות? לא הגיוני. מה אומר בעל הסולם? אומר, כי האמת הוא, שאין הזוהר מדבר במקרים גשמיים כלל, אלא בעולמות עליונים, שאין שם סדר זמנים כמו בגשמיות, וזמנים הרוחניים מתבהרים בשינוי צורות ומדרגות, הם למעלה ממקום וזמן, כמו שביארתי בספרי, תלמוד 10 ספירות בחלק א', דף קבע ודיבור מתחיל עוד נשאר.
ואין כאן המקום להאריך בזה. אז מדובר בגשמיות או לא? והתוצאות יהיו תוצאות רוחניות, לא תוצאות גשמיות. אז הוא מדבר על תוצאות הרוחניות, אבל כאשר אדם פועל מבחינה גשמית, הוא משפיע על הרוחניות שלו. אז אל תחפש תוצאות בגשמיות. לא יצמחו לך קרניים אם תאכל בשר וחלב, והאור שלך לא ישתנה אם תאכל בשר וחלב, אולי מבחינה קוסמטית, אני לא מבין בקוסמטיקה, אבל הנפש שלך ודאי תשתנה. מאמר הבא מאמר במשה עלה אל האלוקים. להבדיל מאותם בחינות כל כך גרועות, במשה רבנו כתוב שעלה משה אל האלוקים. למה עלה? כדי להקים עמהם עמם ישראל ברית. ועל מה תולה זה? וחצי אדם זרק על המזבח. אומר מה זה על המזבח? על בחינת היסוד, שיסוד הוא מעל המלכות ומזבח זה מלכות. מה עשה? חילק לשניים. ויקח משה חצי אדם וישם בהגנות, חצי אדם זרק על העם. למה לקח חצי? כדי לומר אתם באתם ממקור אחד וחילקתי אתכם לשניים כי יש ביניכם ברית וזה משתף ביניכם. את אותו דבר נתתי לשני הצדדים וחילקתי אותם כל אחד וחצי. כך השכינה הקדושה והמזבח שהיא השכינה הקדושה ועם ישראל אתם אחד. וכך קשרתי את עם ישראל לשכינה הקדושה לאותו יחד שהוא עם הבורא. השכינה הקדושה דומה לתמר שלעולם הזכר לא נפרד ממנה, כך אומר רבי יהודה. זו קומתך דמתה לתמר. כמה חביבה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא שאינה נפרדת ממנו. כתמר הזה שהזכר אינו פורש מן הנקבה לעולם ואינם עולים זה בלא זה, כך כנסת ישראל אינה נפרדת מן הקדוש ברוך הוא, וגם עם ישראל עולה יחד איתה לדבקות בהשם יתברך. ולעיתי מחיה קטנה, לפעמים מחיה גדולה. ולכן כתוב בנער כבר, מי החיה הזו בנער כבר שהוא ראה? והרי כתוב, הרי החיה שראיתי, אומר היא חיה קטנה. כי בגלות היא באמת קטנה ואנחנו לא רואים אותה כגדולה, וכך צריך לראות שלעיתים השכינה היא קטנה, ורק כשעם ישראל שב בתשובה, אז הוא מעלה אותה, ואז היא במלוא גדולתה, ועם ישראל על ידי זה מובטח לו, כי הוא דבוק בשכינה שיבנה מקדש, עד כדי ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכה. איך יעשו מקדש אם לא יתאמו? בדרך הקדושה. רק משה קבע בהם את האפשרות הזאת לעם ישראל להיות כאלה שהם עם קדוש. והם יוכלו לקבל את אותה קדושה. לבנות את המקדש שכתוב ויסדתיך בספירים. בספירים דיינו כמעשה לבנת הספיר שמלכות שבה ייבנה בית המקדש. כך עם ישראל יוכל לעבוד השם בקדושה ותאר. עד כאן היום, תודה רבה. אנחנו, זוהר הקדוש, פרשת משפטים, אנחנו עומדים לפני סיום. יש פה שתי אותיות שישרנו ככה לסעודה כדי לסיים ולצרף את שמחת, מה שמסמל לנו כשמחה, ואנחנו נהנים מלסעודה טובה שהכינו החברים, יחד עם תורה. ההצמדה הזאת היא של סעודה לדברי תורה, לסיום התורה, בא לציין שאנחנו רוצים לשמוח בשמחה הזאת של סיום חלק, ואנחנו רואים בזה ודאי דבר חשוב וראוי. אנחנו נמצאים מאמר ואל הצילה בני ישראל. אומר הזוהר הקדוש בדף באות תף קוף פי במשפטים, ואל הצילה בני ישראל דע נדב ואביהו. לא שלח ידו דצל לקלון לבת ארזימה ולא איתנה שואחה. רבי יוסי אמר מי לדע לשבח הדילון דכתיב לא יאכלו וישתו דזנו עיניהו. מני ירודה רבי יהודה אמר, מני ירודה רבי יהודה אמר אכילה ודאית אכלו וזנו גרמיו. ואחר התקשרו לאלה אלה דסתו אורחיו לבתר כמו דאוקים לו. תף קוף פי. ואל הצילה בני ישראל זהו נדב ואביהו. לא שלח ידו. שאלה אותם לדין לאחר זמן. לא מיד. למה? כי הם הצילה בני ישראל, הכוונה היא שהיו במעלה גבוהה מאוד. עד
עליהם אמר משה רבנו, שאמר לו הבורא בקרובי הקדש, שהם היו קרובים כל כך למלכו של עולם, ולכן אומר, העלה אותם לדין לאחר הזמן ולא נענשו כאן. רבי יוסי אומר דבר זה, לשבחם, שכתוב ויאכלו וישתו, שפירושו שזנו עיניהם מאור הזה, מאור הגדול. דהיינו, הייתה פה איזושהי ראייה של אור החוכמה, שאור עצום וגדול, האור שהיה בגדלות השכינה הקדושה, ממש ראו את מעשה לבנת הספיר, ועל זה נענשו. רבי יהודה אמר, אכילה ודאית אכלו, וזנו את עצמם מאור הזה. דהיינו, הייתה אכילה, ויחד עם זאת, קיבלו את התענוג הגדול, שהוא אור החוכמה. כלומר, שהמשיכו האור ממטה למעלה, ולא היה בזכת. אם לא, ששרו מן הדרך לאחר כך, כמו שהעמדנו. יוצא שגם כשמקבלים את האור ממטה למעלה, יש בזה סכנה. אפילו אם רק חושבים או פוגשים את הדבר, האדם צריך זהירות. תף קוף פי א', אמר רבי אלעזר, אפילו ישראל באיש עתה התקשרו, והתקשרת באור שכינתה, ודקה אימה, והוראית כולה בחד זימנה הבא, וישראל, כי האיש עתה, לא חם ולעלמין. ולזימנה דעתה, זמן קוד שמריחו להתגלה על בנוי. ולמחמה, כולה יקרה, דילי עינה בעינה, תכתיב, כי עין בעין יראו בשוב השם מציון. וכתיב ונגלה כבוד השם, וראו כל בשר יחדיו וגומר. תף קופי אלף הסולם. אמר רבי אלעזר, ואפילו ישראל בשעה היא היו קשרים ונקשרה בהם השכינה, וברית הזה וכל התורה, בזמן אחד היו, כלומר שהיו להם אז הערה מכל התורה. וישראל, בשעה היא לא ראו לעולם. ולעתיד לבוא. עתיד הקדוש ברוך הוא להתגלות על בניו, ויראו כולם כבודו עין בעין. אם כך, מדוע לפני כן לא ראו בני ישראל? מדוע לא ראו? כי אסור היה לראות. ולכן אדם צריך לראות, כמו שאמר לנו, בעוד תף קופה הנחית, לעתים, אנו כבר, השכינה הקדושה היא קטנה, חיה קטנה, כמו שראה יחזקאל בני הרכבה, ולפעמים היא גדולה. ולפעמים היא ממש כמו במקדש, אסור לו לאדם לבקש גדלות שהוא עדיין לא ראוי לה. אדם צריך להתקדם לאט לאט. זה קשור גם למאמר שלמדנו על עניין של בשר וחלב. את החסד העליון מתוך הבשר אי אפשר לקבל באופן ישיר אלא לאחר הגיעה, לאט לאט. כאשר רוצים לקבל אותו בבת אחת וזונים אחרי האור הגדול הזה של החיה הגדולה, של אור החיה, של גרד החיה, אז זה כמו אותו חטא של עץ הדעת, והחטא הזה של עץ הדעת הוא חטא שהוא סוחב אחריו הרבה מאוד חטאים שדומים לחטא הזה. לעתיד לבוא, שזה נקרא מבחינת גרד הבינה, עתיד הקדוש ברוך הוא להתגלות על בלה ויראו כולם כבודו עין בעין. שכתוב, כי עין ועין יראו בשוב השם ציון. וכתוב ונגלה כבוד השם, וראו כל בשר יחדיו. דהיינו, שאז תוכל להגיע עד שעה גדולה, ויוכלו כן לקבל את אור הגדלות, אבל זה כמובן בגמר תיקון, שנקרא לעתיד לבוא, שזה אפילו יותר מעולם הבא. אחרי כל אחד יראה, שהולך בעזרת השם, למקום זה, לשם הולכת תיקון הנשמה. מה שראינו בכל פרשת משפטים, שהוא מדבר איתנו בעיקר את מאמר הסבא, שהוא מאמר ארוך, שדיברנו על גלגול נשמות, והיום דיברנו גם על הצד שהאדם צריך לשמור על נשמתו, שבא בעולם ובא לתיקון ובטח לא לקלקול, ורואה שכל אחד ישמור את נשמתו. פרשה הזאת, האחרונה שמדבר על לבנת הספיר ועל בניית בית המקדש, היא מפגישה אותנו עם הפרשה הבאה, עם פרשת תרומה, שיש את הקשר בין העם ישראל הקדושים ובניית בית המקדש,
שבזוהר, שאנחנו עוברים לעזרת השם לחלק י' בפרשת תרומה, פה נלמד על כל בניין בית המשכן, המקדש, ונראה גם את חלקי המקדש, ולכן מתחיל דווקא בעם ישראל. וכך הוא כותב, בתחילת פרשת תרומה, שנתחיל גם כבר מדבר חדש, כי הסיום שלנו ודאי נותן לנו אפשרות להתחיל דבר חדש, כך אדם צריך לראות. כך אומר בפרשת תרומה, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש ישראל אשר ידבנו ליבו. וגומר. רבי חייא פתח כי יעקב בחר לו קה ישראל לסגולתו, כמה חביבין ישראל כמי קודש מריחו, להתראי בו, ובא לידם כבר, ולהתקש רימון, ועביד לאון עמה יחידה בעלמה. תכתבו מי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. והנון, התראו בי, והתקש רם בי, הדאו תכתיב, כי יעקב, אחר הלוקה, הוא כתיב כחלק השם אמרו. ויעב לשער המין, שולטנין רב רבן, ממנן עליו. והוא, נטיל לחולקי ישראל. הסולם, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה וגומר. רבי חייא פתח, כי יעקב בחר לו קה. דיינו, קה בחר את יעקב. ישראל לסגולתו. כמה אהובים הם בני ישראל. תראו במה הוא פותח. כמה אהובים הם בני ישראל. לפני הקדוש ברוך הוא, שרצה בהם ורצה להתדבק בהם ולהתקשר עמהם. ועשה אותם עם יחיד בעולם. שכתוב, ומי כעמך כי ישראל גוי אחד בארץ. והם רצו בו ונתקשרו בו. זה שכתוב כי יעקב בחר לו כאן. גם יעקב בוחר לו את השם, וגם השם בוחר את ישראל. וכתוב כי חלק השם אמר. ונתן לשאר העמים שרים מושלים עליהם. והוא לקח לחלקו את ישראל. כאן אנחנו למדים. שעם ישראל... הוא עם מסוגל, עם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, ולכן אסור לו להתאמה, אסור לו לטמטם את ליבו, כי הוא ראוי לבנות את בית המקדש, ועם ישראל, על ידי הקדושה הזאת שמתקדשים, הם ראויים לבחינת ושכנתי בתוכם, כמו שסיימנו בפרשת משפטים, עד שיגיעו לגמר תיקון של לראות עין בעין את רצון השם בעולם, את האור הנגלה והטבה השלמה לעם ישראל. זאת השם שפרשת תרומה, שזה כרח שלם, כרח יוד, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ללמוד את זה כראוי, סדר אמיתי ונכון, לכבודה של תורה, לאיחוד קודש ברוך הוא שכינתה.